סבתא, שימי לב, הבן אדם הגיע, אולי אנחנו ברצף של צדיקים, ספרי לו מה התקלה. תראה, זה מחשב, אני עכשיו עוברת פה... שי, אנחנו בדיוק באותה תקלה, נכון? כן, כן, בדיוק באותה תקלה. חדש, הנכדים קנו לי, רצו שאני אהיה בעניינים. בפייסבוק. כן, אני לא מתמצאת בזה בכלל. לאט את תתמצאים. לא. הקליינט הכי מבוגר שלי, את יודעת בן כמה הוא? בן כמה? תזרקי. 80? 90? 80 זה מבוגר, 80 זה ילד. 90 ומשהו? 95. וואו, גם אני לא אפרוח. אצלנו בעדה אומרים, יכבינש קפה יגלה. טוב, אז אתה תבדוק לי את זה. כן, אני בודק. זה מעניין, זה מחשב מותג. זה לא אמור לקרות במחשב. יפה מאוד, הוא מזהה שזה מותג, הוא יודע בדיוק במה הוא עוסק, והנה הוא כבר מגיע לזה. וופא, שמעת הקליק? סידר את העניין. מצוין. עכשיו הוא מדליק את המסך ומדליק את המחשב, רואה שהכל עולה כמו שצריך. בעצם כל מה שאנחנו צריכים לראות זה תמונה על המסך, ואנחנו מבינים שהתקלה נפתרה, נכון? בדיוק. סבתא, תיגשי אליו, תביני שהתקלה נפתרה, ותשאלי אותו כמה זה עולה לנו. מה? בסדר. אחד הכרטיסים, או שהוא לא ישב טוב, או שהזיזו אותו, ואז הוא לא... גדול. ענק, ענק הבן אדם. כל מה שצריך עכשיו, מחיר הוגן, ויש לנו צדיק מספר 2, ברצף. כמה עולה לי התענוג? 100 שקל. 100 שקל. הללויה, איזה גבר. יש לנו גם צדיק וגם מדליק. הבחור תותח, עבד מהר, יעיל, אמר את האמת, גם אותו נפתיע מיד. שבנו והזמנו את דניאל, והנה, עובר כאן. אהלן, אהלן, דניאל. מה זה? ברוך הבא. מה זה אומר? מה זה אומר? יצאתי או לא יצאתי? אתה יודע יותר טוב מכולם. אני נקי. יצאת צדיק. דניאל, זה אתה. הילד הכי מבוגר שלי, את יודעת בן כמה הוא? 80? 80 זה מבוגר, 80 זה ילד. כמה עולה לי התענוג? 100 שקל. הללויה, איזה גבר. איך אתה קובע 100 שקל? הרי יכולת לקחת 250 וגם היית יוצא בסדר. לא, אם אני אקח לו עוד 100 שקל, אני אהיה עשיר מזה? אז מה, אני לא אהיה נקי עם עצמי. זה לא ייתן לי כלום. ויש פרנסה מהעבודה? פרנס בכבוד, לא מתלונן. יש לי מונית גם. מה אתה אומר? זאת אומרת, אתה יוצא מכאן אחרי שתיקנת, ואם מישהו מרים את היד... אם אני פנוי. דניאל, זה מדליה על שאתה, אתה. הכי פשוט, מה? אתה יודע, זה כבר, עצם זה שעונים על מדליה, על בן אדם שהוא לא עשה כלום, זה כבר מראה שיש בעיה. יש בעיה במדינה. זה בדיוק, תשמע. על כלום. מה עשיתי? לא עשיתי כלום. גדול אתה, תודה רבה. באמת, אתה את לא מאמינה. אמך, מהתוכנית יצאת צדיק? חיכו לי פה בדלת עם מצלמות, אל תשאלי, מדליות. לא נכון. כן, הנה, פה, אנחנו בשידור חי איתם. אין לך מושג איזה איש מרשים הבעל שלך, את לא מבינה בכלל. אני יודעת, אתה אדם מדהים, מדהים. תודה רבה לכם. להתראות.